למסע קשה. שינוי אף פעם לא בא בקלות. אין דבר יותר קל מלהרוס, אין דבר יותר קשה מלבנות. כדי להקים את הממשלה הזו, לקחנו אחריות. מי שינהג עכשיו בחוסר אחריות צריך לדעת שהציבור הישראלי יבוא איתו חשבון. זו ממשלה היסטורית. כמו שאמר ראש הממשלה, היא שיברה את החיים בישראל בכל פרמטר אפשר. את הביטחון, את הכלכלה, יחסי החוץ, את שלטון החוק במדינת ישראל, מעל הכל יחזירה לשולחן הלאומי את הרעיון של טוב משותף. טוב משותף לא אומר שאנחנו מסכימים על הכל, רק בדיקטטורות מסכימים על הכל. טוב משותף פירושו שאנשים שיש ביניהם מחלוקות מוצאים את הדרך לחיות ולעבוד יחד, לא נותנים לשנאה ולהסתה לנהל את חייהם. לפני שנה מדינת ישראל עמדה בצומת בין פחד לתקווה, הפחד מנסה לחזור לחיינו, אבל בחרנו בתקווה. הממשלה הזו היא לא ניסוי. היא הדרך היחידה לשמור על הדמוקרטיה הישראלית ועל עוצמתה של מדינת ישראל. אני קם כל בוקר ומודה לאל עליון על הזכות שניתנה לי לשרת עם מדינת ישראל מהשולחן הזה. בואו לא נשכח את זה לרגע. יש לנו זכות.